השבוע בזוג אופרת, עוד לא סיימנו את פורים, וכבר פסח בסכנה, תהיה או לא תהיה ממשלה, כשנשב סביב שולחן החג, מי יצליח לגנוב את האפיקומן ברגע האחרון? עם ישראל יישב לליל הסדר, או עם תקציב או בלי שר אוצר. אז נבוא לליל הסדר, בלי שר אוצר. אולי יום שישי, משהו. לא יהיה! לא יהיה! מה שבטוח, בינתיים מעבר לים, ראש הממשלה נתניהו שוב גונב את ההצגה בשלל הופעותיו בארצות הברית. הוא משדר למערכת הפוליטית בארץ, העסקים לא רק כרגיל, הם פורחים. I don't want to stand behind this podium. Is it okay? What the heck? I'm the prime minister. Thank you. Bye. Yeah. ואם כבר אנחנו בניחוח בינלאומי, יום האישה הבינלאומי צויין השבוע בכנסת, השר אופיר אקוניס טרח להסביר לחברות הכנסת מה הוא חושב על המנהיגות הנשית שלהן ביחס למנהיגות אחרות בעולם. תן לי לתת לך עצה קטנה, אם תמשיכו להתבחן, לא תמיד מנהיגות. אני אומר לך אופיר, אומר לך כחבר, אני מקווה שאשתך תיתן לך להיכנס הבית היום. ומי שדאג שיכניסו אותו הביתה הוא שוב ראש הממשלה בנימין נתניהו שחגג את יום הנישואין ה-27 אחרי התוסרה על סיפון המטוס והוכיח שהוא גם יודע להיות שרמנטי כשצריך. שיהיה במזל. סלם! אם האר לא יבוא. וואי, למה? דברת על קאיה. לא אוכל לתפקד ולהמשיך לכהן כשר אוצר אם התקציב לא יעבור עד סוף המושב. עם ישראל יישב לליל הסדר, או עם תקציב או בלי שר אוצר. לא יהיה תקציב! אז נבוא לליל הסדר בלי שר אוצר. אולי יום שישי, משהו. לא יהיה! לא יהיה! לא יהיה! עכשיו דפנה, תקשיבי, בדרך כלל את מלמדת אותי, כי את כתבת פוליטית ומדינית, כל כך משופשפת וותיקה ואני אורח, עכשיו אני אלמד אותך, כי בגפני אני מבין יותר טוב ממך. ככל שגפני יותר צועק, כך הבעיה יותר קטנה. יותר קטנה, הבנתי. שהוא באמת מתכוון ברצינות, הוא לוחש בשקט בשקט, זה לא קורה כמעט אף פעם, זה תמיד ברעש ובלגן, וזה לא עד כדי ככה. אתה יודע, ראיתי מישהו שכתב בטוויטר, אז פשוט שהסכימו על לדחות את ליל הסדר, אתה יודע, ברוח הפשרות האינסופיות שיש פה. אז יהיו או לא יהיו בחירות אם אתה מומחה לענייני גפני? אני לא יודע, אני יכול רק להעריך, עוד הבאנו פה עוד מעט עורך שממש ייתן לנו תשובות מבפנים, אבל אני מעריך שלא יהיו בחירות ויהיה ליל הסדר עם שר אוצר, בשביל זה נולדה המילה ועדה, בשביל זה נולדה המילה פשרה, הכל בסדר. יש משחק של הורדת ידיים, השאלה היא מי ינצח במשחק הזה, שוב מהניסיון שלי. החבר'ה שלי ינצחו. אני חושבת שאנחנו כן הולכים לבחירות. מותר להתנבא. לא, סליחה, לא הכנסתי למשוואה את האינטרס של השרמנטי שמבלה בניו יורק. זה כן. אם נתניהו רוצה בחירות, יהיו בחירות. אם לא, את המשבר הזה של קחנו לגפני גיוס, נעבור בניסוח מסוים כזה או אחר. בוא נראה עוד קצת מהמשבר הזה ונמשיך. התקציב הזה לא יעבור בלי חוק הגיוס, אנחנו לא נתמוך בתקציב, חד משמעי. זה לא אחד תמורת אחד, לא נסכים למשוואה שיגידו שהתקציב של מדינת ישראל הוא תמורת ראה וקדש בחוק הגיוס. כשנכנס אדר, מתגייסים בשמחה. בעזרת השם, ליצמן סיירת מטכ"ל, גפני שייטת 13. אם התקציב הזה לא יעבור עד סוף המושב, אין לי מנדט ציבורי. אני לא רואה איך אוכל להמשיך לתפקד כשר אוצר. לא יודעת, בתחושה שלי זה פייק משבר. לכולם עדיף משבר סביב הגיוס שככה נוגס ביש עתיד מלדבר על הפיל שבחדר, שזה כמובן החקירות עצמן, שאף אחד לא רוצה ללכת לבחירות על הטיקט הזה. אבל ימים יגידו ויש לנו עורך מכובד ובעל ידע רב בעניין שיוכל לעזור לנו. שלום חבר הכנסת מוזס. שלום רב לכם ולכל הצופים. אתה מעז להתנבא, יהיו או לא יהיו בחירות? זה תלוי בראש הממשלה שהוא חוזר ביום שישי. אני מתאר לעצמי שהוא יושב עם עורכי דין שלו במוצאי שבת, ביום ראשון בבוקר נשמע. כי מבחינתנו המשבר יכול להיפטר על ידי כך שהליכוד ידאג, מכיוון שלא דאג עד עכשיו לנוסחה, עד לרגע זה עדיין אנחנו יושבים על ורבים על ביצה שלא נולדה.
אין לנו שום חוק גיוס ביד. אני לא יודעת אם זה הפרוידיאני, אבל אמרת, הוא יגיע ויתייעץ עם עורכי הדין שלו. זאת אומרת, זה בכלל קשור לחקירות, בכלל, לא לעניין עצמו. לא הוא יחליט אז האם כן או לא. אבל מבחינת המשבר, כי למיתו של דבר, אני לא רואה שום בעיה של שר האוצר, שהוא באמת, הוא בנה תקציב בריא וטוב, חברתי, מכל הבחינות. מדוע הוא צריך עכשיו ללכת להתפטר ולכל מה שהוא אבל אמר ללכת להחריב את כל בניינו שהוא בנה? לא, אין לי על זה שום תתרוץ. עד לאן הולכים? זאת השאלה האמיתית, והאם האיום הזה הוא איום מוציא? אמרתי קודם, איומים שיהדות התורה בדרך כלל הם רציניים, וכאן אני רוצה לשאול אותך, הרי שנינו יודעים שמאז שרב יוחנן בן זכאי קיבל את יבנה וחכמיה, לא היה זמן טוב כזה ליהודים חרדים בעולם, לא רק בישראל. מי הולך לאבד את זה על פרינציפים? אני באמת שואל אותך... על הפסיקה של בג"ץ שצריכה להיות בכלל בספטמבר. אני רוצה לומר לכם, אנחנו חוק הגיוס זה ליבת ההסכם הקואליציוני. ליבת השותפות בממשלה אצלנו זה חוק הגיוס. אנחנו לא יצרנו את זה עכשיו, הרי לפני שנתיים ורבע כבר, אז היה קשר ישיר בין חוק הגיוס לחוק התקציב. אני מקריא לכם מכתב של מועצת גדולי התורה שקיבלתי אז, לבקשת יושב ראש הסיעה מנחם אליעזר מוזס שיחיה, שאלתי את פי גדולי חברי מועצת גדולי התורה, ודעתם היא, כי עליכם לעמוד על כך שחוק הגיוס יושלם על ידי שלוש קריאות לפני אישור תקציב המדינה. וזה היה לפני שנתיים ורבע, כשיביאו את תקציב 17-18. אז אתה בעצם שואל, אומר, אתה בעצם אומר זה פתיר, גם קיבלנו הבטחה, הכל תלוי באינטרסים של ראש הממשלה נשתנה, בחקירה. אני שואל מה נשתנה? השקלה לא רוצה, המשותפות לא רוצות. מה נשתנה? מה נשתנה? מדוע היום פתאום השר האוצר לא מוכן לדחות לנו את התקציב בשבעה שבועות על מנת שנוכל להביא באמת חוק גיוס שקול מדוד מקובל על כולם? אין לזה שום תשובה. מה זה שבעה שבועות? תחילת מושב הקיץ. למה לא אי אפשר להביא אז את התקציב? וכל מה שהוא אומר, ושמעתי גם היום בנקל האוצר, שאומר רק 60, וכולם יסבלו בגלל סקטוריאליות. אני מודיע לכם שרב גפני, ורק מקודם ישבנו, הוא אומר, אני כל התוכניות יכול לבצע את זה, ואני יודע איך לבצע את זה, אפילו בלי אישור התקציב. הרי מדובר על תקציב 2019, לא היה לו עולמים שתקציב לשנה הבאה ייגמר 10 חודשים אבל קודם. לא היה, אבל גם לא היה שמחוקקים חוק חצי שנה לפני הדדליין ועוד כל כך מתעקשים על זה, הרי גם לכם יש עוד זמן. אחד לא ידייס חרדים בחצי שנה הזאת. הזמן שלנו הולך ועוזל, הזמן שלנו זה 1 בספטמבר, זמן של התקציב זה 1 במרץ הבא. מה קורה כאן? אנחנו עומדים כאן במצוקה לא בגללנו, אלא בגלל הבג"ץ. הבג"ץ בא ותחם לנו את 1 בספטמבר. מה אנחנו יכולים לעשות? עכשיו, מדוע מר כחלון לא רוצה להביא את זה בעוד חודשיים? כי הוא חושש מי יודע מה ילד יום. נכון? מאותה סיבה אנחנו גם חוששים. תודה רבה, תישאר איתנו, נחזור אליך עוד. אולי כחלון רוצה למהר מאוד בגלל שיש לו בחירות, והוא צריך לייצר הרבה סרטונים, מצחיקים וכותרות. שזה גם רעיון, זאת אומרת, זה די תומך, הסביבה די תומכת בתחזית שלך. אני חושבת שכולם מסתכלים על לפיד כמי שבכל זאת הוא האיום הכי משמעותי על ראש הממשלה, ומזהים פה הזדמנות, הנה זה הטיקט שלו, נוכל לנגוס בו, נוכל להחליש אותו. אני לא יכולה להתעלם מההזדמנות כן, הזאת. כן, כי הרי שנינו יודעים שלא יגייסו פה אף חרדי, לא בעוד חצי שנה. ברור ולא עוד שנה. כן. ושום דבר לא יקרה בכוח, אז בוא נשמע באמת מה אומרים על לפיד בקואליציה. אחרי חוק המרכולים מגיע חוק המשתמטים, והיה ברור שהוא יגיע. החוק הזה הוא עלבון לחיילי צה"ל, הוא עלבון למדינת ישראל, והוא עלבון לתורת ישראל. אם יש מישהו, שמקיים את הפורים כהלכתו כל השנה, זה אדון לפיד, ואני לא אומר את זה בגלל שלנו יש בעיה איתו. עכשיו לקח מישהו שהחזיק שלט שאומר גם החרדים בעד גיוס. אז זה לא פורים שמיל. אתם לא בסוף רק מחזקים אותו, את לפיד? אנחנו מקווים שהבחירות יהיו במועדם ולא נחזק אותו. אבל יחד עם זאת, אנחנו גם לא נעלמים מהמצב האמיתי שהוא יכול לעלות במנדטים. ומה נעשה? אז מה בגלל זה? נשאר בלי חוק גיוס? שזה היה, הקמת הממשלה, זה היה לבסיס הזה, אל תשכחו.
כל הסיפור שלנו, כל השותפות שלנו. תודה שהתמונות האלה עם המפגין ליד לפיד, זה היה אחד הימים השמחים בקדנציה הזו. אתה בן אדם עם הומור, אני מוכן להתערב איתה, שזה היה פשוט יום גדול עבורך, נכון? נכון, בהחלט שכן. ללא ספק, כולנו קיבלנו פורים שמח עם הדבר הזה, ועם עוד דברים מעניינים. אבל יום אחד תהיה התפייסות עם לפיד, כי בסופו של דבר, אם נתעלם לרגע מכל הכותרות וזה, זה בן אדם שאפשר לשבת איתו לשולחן, הרבה יותר מאחרים אולי. אתה רואה מצב של ממשלת לפיד חרדים, אגב, הוא כן רואה, אני אומר את זה כמעט בביטחון מלא, אבל הקשנות של יהדות התורה תלך ותפוג עם הזמן, ויש סיכוי לשיתוף פעולה? תשמע, אם הוא יביא לנו הסכם קואליציוני כמו שביבי הביא לנו, אני לא רואה שום סיבה שלא נלך למועצת גדולי התורה. נשים להם, הנה, זה קווי היסוד שלפיד מסכים ללכת איתם. מקובל, מה הבעיה? אבל אני עדיין לא רואה את לפיד ברשות הממשלה. אני רואה שאם חלילה הולכים לבחירות, הולכים להשקיע עוד מיליארד שקל לבזבז, במקום לבזבז את זה לדברים, לתת את זה לדברים הראויים, ולבסוף התוצאה תהיה שוב ממשלת ימין ברשות ביבי נתניהו, ולחילופין אולי יכול להיות, אני יודע, פה שם איזה מכות בכנף של מפלגה הזו או אחרת. נו, אז למה לא להתגמש? אני באמת לא מצליחה להבין את העניין הזה. אם גם ככה, אמרת חליל לבחירות. האלטרנטיבה היא בחירות, ואחרי זה קואליציה מאוד דומה וחוזרים לאותה הנקודה. אז שכל אחד יתגמש קצת, וזה יסתיים. אז שתביאו לנו תכנית שנדע בכלל על מה מדובר, אנחנו מחכים פה. אמרו לכם, אחרי הפגרה, בעוד חודשיים, נקדם את זה, נותנים לכם את המילה, נקדם את זה. מה זה המילה הזאת נקדם? אז אנחנו גם נקדם בעוד חודשיים את התקציב. למה, למה? אז מתעקשים. לא מתעקשים, אותה סיבה שהוא חושש, שר האוצר בעוד חודשיים, אנחנו חוששים עכשיו. ולומר לנו שאנחנו סחטנים כי מצמידים את זה? כל אלה שאומרים ככה הרי הצביעו איתנו לפני שנתיים ורבע, והבינו את זה, והבינו אז שלא סחטנות, אלא מה מרגישים עכשיו איזה לריח של בחירות באף, וכל אחד מנסה לקושש אחד על חשבון השני על גלי ההסתה הזאת. ומה ליברמן שר הביטחון? לא עלה על הגל הזה. יש כאן שני שרי ביטחון, יש ליברמן שאנחנו חיים איתו מצוין ומעריכים אותו והוא מעריך אותנו, אבל יש משהו שיוצא לאשדוד ויוצא לקושש קולות מהרזרוואר של לפיד. צריכים להישאר איתנו, עוד מעט נדבר על ביבי. כן, אני חושבת שההערה הכי חשובה שמענו עד עכשיו זה הערת הפתיחה, שהוא רומז לכך שזה קשור לחקירות. כי אם היה איזה דיל נסתר בין החרדים לבין ראש הממשלה ללכת יחד לבחירות, אחרי זה לשפר את התנאים וכדומה, אז הבנו שדרך העקיצה הזאת, שהם באמת לא אוהבים את המצב הזה. אין שום דבר. אני רוצה לחזור איתך לתמונה של לפיד והמפגין. לפיד לא עושה טעויות. בוא נאמר את האמת, כמעט לא עושה טעויות. זאת הייתה נפילה רבתי שהיא לא משמעותית, אין לה משמעות אלקטורלית. זה סתם, זה קשקוש, אבל קשקוש מאוד חד, זה היה מאוד מאוד מצחיק, וזה אבל מאוד... אבל מה עבר לך בראש? הרי זו הייתה הפגנה אנטי-חרדית. איזה אינטרס היה לו שיעמוד לידו לא, אדם בשנייה, חרד? לא, בשנייה, שראיתי את התמונה הראשונה עוד לפני שידעתי שההוא זה איזה בובה או שחקן או משהו, מיד ידעתי שהולך להיות מעניין. זה הולך להיות שמחה גדולה. גם היה יום טוויטר, באמת חגיגות עם נצנצים ופירוטכניקה. זה היה מדהים. הקציוץ הכי טוב היה שיעקב פרי מודיע שהוא כן חרדי, והוא למד איתו ביחד בישיבה. גדול. אז בואו נעבור עכשיו לנמסיס, ליריב הכי גדול של לפיד, ראש הממשלה בנימין נתניהו, שבאמת, אני לא יודעת איזה תעצומות נפש יש לאיש, ואיך הוא עושה את זה, אבל הוא מגיע לארצות הברית, הוא נותן את השואו של החיים וואו. שלו, הוא מצליח לעקוף את התקשורת, לעשות מה שהוא רוצה. בואו נראה את הדיווחי לייב שלו לציבור מתוך הפייסבוק. סיימתי עכשיו פגישה מצוינת עם נשיא ארצות הברית, קודם כל בנושא איראן, ואיראן, ואיראן. נשיא גואטמלה ג'ימי מוראלס, הוא אמר לי שהוא מתכוון להעביר את השגרירות של גואטמלה מתל אביב לירושלים. אתם זוכרים שאמרתי לכם בזמנו שאחרי ארצות הברית יהיו עוד מדינות? הנה עוד מדינה. ועכשיו אני אומר לכם, יהיו עוד מדינות. אני רוצה לעשות לכם סיור פה בספרייה הנהדרת של הבלר האוס. ראשון זה פה מאחוריי, בנג'מין פרנקלין. ממשיכים. ג'ורג' וושינגטון, הנשיא הראשון של ארצות הברית. מאחוריי, אוגוסטוס. מה עושה פה? קיסר רומאי. תראה, אוגוסטוס היחיד שלא מופיע על שום שטר של דולרים, אז... אבל תראי, באנגלית יש לו הומור מצוין. יש לו מבטא,
הוא יפה, הוא גבוה, הוא נוסע לארצות הברית כדי להראות לנו כאן, הנודניקים מתל אביב, שיש כאן עסק עם הנהיג, ולא עם איזה צעצוע שלהם, וזה משיג את המטרה. אגב, את הלוגו BBTV זה... זה אנחנו הצמדנו. הנה, עוד ערוץ הכנסת, ובאמת... שלא יגידו פייק ניוז, כי זה הדבר היחיד שחסר לנו, גרפיקה נהדרת. הגרפיקה נותנת עבודה יוצאת מן הכלל. כן, אז אתה יודע, זה עוד היה רק הקדימון, השואו האמיתי היה באיפאק מול כל האנשים, וגם בשידור חי ברובו בארץ, ובאמת, נתניהו נותן שם שואו כמו שרק הוא יודע ומשדר פה לכולם. אתם כן. אולי מתקדמים במישור המשפטי, אני רק הולך ופורח ומתמקצע ומשתפר בזירה שלי, בוא נראה. 4,000 סטודנטים, תודה לכם על קטעת קלאס להיות פה. So if any of you needs a note, you can see me later. There's a line forming outside. I don't want to stand behind this podium. Is it okay? What the heck? I'm the prime minister. Thank you. Bye. Yeah. Great. Good to see you. Thank you. I'll get there too, don't worry. זה גורם לי לחשוב למה אני כלואה מאחורי השולחן הזה. כן, כן, כן. לא ראית שכפץ קוראים לזה, כן. דמיינית לפיד עושה את הצעדים האלה. אתה חושב שהוא תכנן את זה עם ההפקה? שימו לב, בדקה הזאת והזאת, אני אעשה ככה וככה ויצעד לשם. לא, הבעיה היא יותר, הוא תכנן את זה עם עצמו. זה הסיפור, הוא לא תכנן את זה עם שום הפקה. וכל פעם שאנחנו מנסים לחפש מניעים נסתרים, אין מניעים נסתרים, הכל מקרי והכל... והוא כותב לעצמו את הנאומים? לא. לא, לא צריך אגב, לראות. אני כתבתי לו נאומים, הוא לא משתמש במה שכותבים לו. זה מאוד מתסכל. אתה כותב, והוא לא אומר את זה פשוט. יש, באמת, ארבעה כותבים, מוצאים את הנשמה, ואז הוא לוקח איזה שורה, בעניין הזה הוא דווקא כזה חושב שהוא הכי חכם. באנגלית הוא כן כותב, בעברית זאת הבעיה שתיארתי קודם, אבל אם הוא נראה רגוע, זה כי הוא רגוע. זה לא שבפנים יום השר בו... מה שרוצים לחשוב בכל מיני במות טלוויזיוניות. אז יכול להיות שהוא פשוט התרגל כבר למצב, אתה לא, יודע. לא, הוא יודע שאם זה... אתה פותח עיתון ורואה שמה שיש לני חפץ לומר כעד מדינה חדש זה שביבי סיכן את ביטחון המדינה כי הוא התייעץ עם בנו לא, ואשתו. הוא גם אמר אז הוא מזלזל בזה, נו. לא, אבל הוא גם אמר שההוראות הגיעו משר, זאת אומרת, משפטית זה לא התפתחות משמחת. דפנה, ההוראות הגיעו משר, כולם יודעים. די, גמרנו, נו. יש בעיה ששמע שר נתניהו, כולם מכירים. אני נוטה לא לדבר עליה מתוך איזו התחשבות הבנה שלא אמורים לדבר על זה, אבל יש אחרים שחושבים שכן, בסדר. אף אחד לא חידש שום דבר, די, אני לא, אני... אם אני נתניהו, אני קורא ידיעות כל בוקר ורגוע לגמרי. מה אתה אומר? אני חושבת שבכל מקרה, הסיפור של ניר חפץ, שהתחושה שכל כך לחצו אותו להיות עד מדינה, ואני מדברת ציבורית, יכול להיות שהמצב בפועל היה קצת אחר, אבל העובדה, הנה אנחנו רואים, זה לא פשפשים, כמה חברים. כמה פשפשים גייסו לא כדי להפוך אדם לעד מדינה. זה מקקים, את זה אף אחד לא היה שורד. בכל מקרה, אני חושבת שזה, שוב, יש פה שני מישורים, במישור הציבורי הקמפייני, שהוא מורכב משתי זרועות, הזרוע של איפאק נקרא לזה ככה, כל היחסים הבינלאומיים והיכולות הדיפלומטיות שלו, והזרוע של רודפים אותי, הוא רק התחזק השבוע, יש רק תחושה שהמשטרה בהתלהבות יתר לסגור עליו בכל צורה, בכל אמצעי, ובמובן הזה הוא יכול היה להיות רגוע. ואם יש לי, אם אני מסבין, איך בכל זאת הבן אדם רגוע בסיטואציה לא פשוטה, זה לא פשוט, זה אולי ההסבר שנותנת לעצמי. בוא נשאל מישהו שמבין. הרב מוזס, אתה איתנו, חבר הכנסת? כן, בבקשה. אז תשכח רגע. אתה היית שורד את הזוחלים האלה? אותך היו שוברים? אני רוצה משהו לומר לך, כהמשך למה שדיברתם על ביבי. אני בוועדת חוץ וביטחון. הוא מגיע לשם, יושב שעתיים, שלוש, לא רק שהוא ענה על כל שאלות, הוא מנתח מצבים. אפילו מישהו מראשי השמאל שישב לידי אמר לי, תשמע, רב מוזס, יש לו את זה, יש לו. אי אפשר לקחת את זה ממנו. יש לו את הניסיון, יש לו את כושר הביטוי, יש לו את כושר הניתוח. ויש לו את תעצומות הנפש. יש לו עוז וצעצומות, זה בכלל, כאילו הוא לא עובר שום חקירות, הוא לא עובר שום גיהנום. אני אומר לך, ואנחנו נראה ביום שני הבא, הוא יגיד לנו... כזה שואו, אתם יודעים שביום שני יש 40 חתימות בכנסת. אחרי שהוא ישמע את כל הכיתונות של שופכין, מה שישפכו עליו בחם ובקר, אתם תראו איזה נאום הוא יוריד אז.
וזה, בשביל זה הרי לא... אתם בנצ... העניינים האלה של נקרא לזה תואר עמידות, ואנחנו בטח לא יודעים מה נתניהו עשה או לא עשה, ואנחנו יודעים פחות או יותר מה החשדות. זה לא מעניין אותך ואת הציבור שלך בכלל? זה לא מעניין אותך הציבור, הציבור רואה שאין אלטרנטיבה. הציבור רואה מי האלטרנטיבה כאן. ואתה חושב שרודפים אותו? אתה חושב שרודפים את נתניהו? תזרקו שם, הציבור לא רואה שום שם, שום אלטרנטיבה. מה הציבור רואה? מה? לא, אבל שואל את דפנה, יש הרבה אנשים שמאמינים שבאמת יש כאן בעיה אמיתית של תואר מידות, לפחות ברמת החקירות, ולא שומעים התבטאות בעניין הזה מיהדות התורה, שצריך לציין, דפנה, מ-48 לא נחקר שום חבר כנסת שיהדות התורה, ולא הוגש כתב אישום על אף אחד, לדעתי. אולי אני טועה. אני רוצה... הציבור שלנו אמון על הפסוק, כי אדם אין צדיק בארץ, אשר יעשה טוב ולא יחטא. ואם אתה תיקח זכוכית מגדלת, תמצא אצל כולם את אותו סיפור. אבל... כולם עושים דברים מהסוג הזה? לא, אני אומר לך פסוק. כי אדם אין צדיק בארץ, אשר יעשה טוב ולא יחטא. זו התפיסה שכל אחד, כל כך הרבה... חקירות, כל כך הרבה חוקרים, כל כך הרבה כסף, מדובר כבר, כפי ששמעתי, על 150 מיליון שח, ומשיגים עוד את מדינה ועוד את מדינה ועוד, יש כבר יותר עדי מדינה, משהו שמטפלים כאן במשבר הנוכחי, בין הגיוס והתקציב. אני אומר לכם, זה קצת מביא לאבסורדים. אבל באופן כללי, סוגיות של תואר מידות, תואר אדם... תואר מידות, ל... דרך ארץ... לא, בשירות הציבורי זה לא מטריד אתכם? זה בעיה רק של בעיה נגילה, דרך ארץ קודמה לתורה. מה שמדובר כאן, אנחנו כאן מחפשים את העבירות שלו לפני 5, 6 ו-7 שנים. אנחנו לא, אומרים באשר, השיפוט צריך להיות באשר הוא שם. הוא ראש ממשלה טוב, הוא כובש את העולם... הוא מביא תחושה, תראו את היחסים שלו עם נשיא ארצות הברית, עם סגן נשיא ארצות הברית, תראו מה שקורה כאן, הוא מביא תחושה, מדיניות, ביטחון, חוץ, כלכלה טובה, הישגים, עם שר האוצר הזה ועם שר הביטחון הזה, הציבור חי טוב, הוא סולט כבר מכל הסיפור הזה, זה העניין כאן. תודה רבה. בסדר גמור, תודה רבה חבר הכנסת אליעזר מוזס. לא נחזור יותר, זהו. רק תזכרו את הפסוק הזה, כי אדם אין צדיק בארץ, אשר יעשה טוב ולא יחטא. זה בינינו קצת, אני יודעת לא אוהבת את זה דפנה, אבל נדמה לי שברזולוציה הזאת של אמר למישהו תיטיב עם מישהו שיסקר אותי, אני תופס כל אחד מה-120, אבל בוא נ... אני יודע שדעתך אחרת... לא, זה קצת שונה, כי פה מדובר לעניינים רגולטוריים. זה כבר לבתי המשפט, כן. סוף סוף אפשר לדבר על הדברים החשובים באמת, מעמד האנשים בכנסת, והנה אנחנו רואים את כולן מקושטות להם, אז היה באמת בכנסת אירוע של יום... לא, זאת עאידה תומא סלימאן, יושבת ראש הוועדה, רחל עזריה, תמר זנדברג ופלוסקוב טלי מכולנו, סגנית יושב ראש הכנסת עבורך. כן, אז מזל טוב. אז קודם כל הכנסת שברה את שיא, המספר שיא בנשים מכהנות, והשבוע גם היה דיון מיוחד במליאה. הממשלה בחרה בשר אקוניס לייצג אותה, לדבר שם בשמה, והוא הגיע ככה במצב רוח לוחמני, שוב עם העקיצות האלה קצת כלפי תומא סלימאן וכלפי אחרות, שהוא מנסה לעלות על נס את ניקי היילי ולהגיד כמה המצב שלנו טוב ביחס למדינות ערב, אבל בסוף הדיון קצת התלהט והשתבש לו, בוא נראה. אתה רוצה שאני אחזור על רשימת אנשים שהטביעו חותם על המנהיגות הבינלאומית במאה ה-20? זה מה שעשיתי. זה להיות פמיניסט. זה לא להגיד כל הזמן אכלו לי שתו לי. זה לעשות. זה טאצ'ר, זה צ'ילר, זה אינדירה גנדי, זה ניקי היילי. תלמדו. אני אתן לך עצה קטנה. אם תמשיכו להתבחן, לא תלמדו. אני אומר לך, אופיר, אומר לך כחבר, אני מקווה שאשתך תיתן לך להיכנס הבית היום. כן. אז הוא עשה טעות, לא, דווקא לא מתאים לו, בדרך כלל לא נופל, עשה טעות. כשזה מגיע לאזורים האלה, א', תשתוק, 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 די.
לא, אני גם חושבת שלבוא וככה להתנסה על חברות הכנסת ולהגיד, אתם לא מספיק טובות, תראו מה קורה שם ותלמדו מהן. בוא נגיד, אפשר להגיד את זה ביום אחר, אבל ביום האישה... לא, למרות שזה יריבות פוליטיות, התבלבל לו משהו. הנושא הוא עכשיו נשים. אתה לא יכול להתנסה אולי... ובוא, הייתה פה גם טעות פוליטית. ספציפית, האיש לא מכוון עדיין למרכז הליכוד, אלא לרשות עיריית תל אביב, ושם בכלל אני לא צריכה להגיד לך שבעידן הרשתות... נולדה מהפכה. אפשר לעשות מזה צימס, ולדעתי זה מה ש... כניסתו הביתה. מאוד נחמדה אשתו של אקוניס, אגב, באמת. רשמנו לפנינו. אז מי שנכנס, אמרנו, השבוע נכנס בגאווה הביתה, ראש הממשלה בנימין נתניהו, שלמרות העומס ולמרות כל מה שיש ככה על הראש בימים אלה, גם את אשתו שרה כמובן הוא לא שוכח, בוא נצפה. שרה! אם האר לא יבוא. דברת על קאיה. פיז, הפתעה. הלם. אבל אם לרגע לצאת מההקשר, מה שהזוג הזה עובר, לא, באמת, נכון? לא, אני חושבת שגם הזוגיות שלהם, שוב, אנחנו רואים את השמות וכדומה, אבל אני שמה את זה בצד, הזוגיות שלהם מרגשת הרבה מאוד אנשים שרואים, אתה יודע, איך אתה יודע, לפעמים בדברים כאלה משפחות הם יכולות להתפרק, זה לא דבר פשוט. לא, היא נצרבת בכל... לא, אנחנו בזוגיות, אנחנו יודעים מה זה, זה כל יום להתמודד עם הדברים האלה מבחוץ. זה כל יום להתמודד עם הרבה פחות, והם מתמודדים יחד, ואני חושבת שעם כל השנים, ככה נתניהו ניסה קצת להסתיר את שרה ולהמעיט בה. לא, עכשיו זה שרה לבפרחי. עכשיו זה כבר, זה הכל ואפשר... עד הסוף אמר. Take it or leave it, בדיוק. תודה דפנה. אז היה כיף, קובי. גם לי, תודה לכם שצפיתם. כל הכבוד.